גבירותיי ורבותיי, היום יש לנו סיפור מעניין שקרה בכותל. בכניסה, המאבטחת הזאת נכנסה תחת אש ביממה האחרונה, אחרי שזה מה שקרה איתה בכניסה לכותל. פשוט תצפו בזה ותשפטו, ומיד אחרי זה אנחנו נדבר גם עם זה שצילם וגם איתה, כדי להביא כמובן, כמו תמיד, את הצד השני בסיפור. אבל בואו נתחיל מההתחלה. זה דבר ראשון, זה הכותרת שהייתה לנו לאייטם. הפרטים של אמא שלך מאבטחת בכותל, אומרת לו הפרטים של אמא שלך, וגם שמה לו אצבע שלישית. מה הפרטים שלך? את עקפת אותי, אני רוצה את הפרטים. מה הפרטים שלך? אני רוצה את הפרטים. מסרבת לתת פרטים. שמתם למה היא אמרה שמה? עוד פעם. השם ישמור על אמא שלך. תוריד את הטלפון בבקשה. מותר לצלם. וכאן זה כבר מתחיל להיות יותר רציני, גבירותיי ורבותיי. חייב לצלם. תן לעבור. תוריד את הטלפון, שלא לצלם אותי. אני אצלם את כולם בו. תוריד את הטלפון, יצא החוצה. מותר לו לצלם. אתה רוצה לצלם, אין בעיה. אף אחד לא נכנס עד שהוא מוריד את הטלפון. אל תפסיק לצלם. כמויות של אנשים מחכים, והם מחליטים שאם לא מורידים את הטלפון, אף אחד לא נכנס. חשוב לציין, גבירותיי ורבותיי, שעל פי חוק, מותר לצלם. אולי אני גם יעלה לפה עורך דין אחרי זה, אם הוא יענה לי, לא תכננתי את זה, ונשאל אותו האם זה נכון, אבל לפי מה שאני יודע, ואני עוסק בזה קצת זמן, מותר לצלם כל בן אדם, בטח עובד ציבור, וגם לפרסם את זה. כמובן שאסור לכתוב שקרים וכאלו, זה כבר מתכון להוצאה דיבה, אבל כל עוד אתה מצלם את הבן אדם ומעלה את זה לרשת, זה מותר. זה מותר על פי חוק, אין מה לעשות. גם כשזה נראה כל כך, אני לא מסכים לך לצלם, הרבה אנשים פשוט לא יודעים את החוק הבסיסי שמותר לצלם במרחב ציבורי. אנחנו כל הזמן מצולמים. שימו לב את המצלמה שם למעלה. סתכלו למעלה שם הצד שמאל, הם מצלמים אותנו, אז למה שאנחנו לא נוכל לצלם אותם? הכותל מצלם אותנו, ההבטחה מצלמת אותנו, למה שאנחנו לא נוכל לצלם אותם? בארצות הברית זה נקרא, אין expectation of privacy. כשאתה יוצא מהבית, אתה לא מדמיין שהולך להיות לך פרטיות, וכל מה שאתה עושה בציבור, אתה יודע בתת מודע שלך שזה כבר מצולם בכל מקרה. ולכן אין בזה שום בעיה לצלם. בכל מקרה, העניינים escalated quickly. מותר לו לצלם, אל תפסיק לצלם. תסריט את זה גם מה שהוא אומר. תסריט את מה שהוא אומר. כן, זה יגיע למקום הנכון. כל אחד פה בעל הבית במדינה שלו. תסריט את הפרטים. אסור לך לגעת בטלפון. אני מצלם. אסור לך לגעת, חצופה. אסור לך לגעת בפלאפון הזה. זה נחשב תקיפה לפי מה שאני חושב, אבל כן, היא כמעט העיפה לו את הטלפון מהיד. לא יודע למה באינסטגרם ובטלגרם לא עלה לי הסרטון המלא. אז כל מי שרוצה לצפות בסרטון המלא, פה זה קיים בטוויטר דקה ו-38 שניות. החלק הזה לא עלה באינסטגרם ובטלגרם משום מה, לא יודע למה, משהו, יש איזה בג שקורה לזמן האחרון בטלגרם. הנה פה בכותל, מעקבים פה את כולם. מותר לצלם, מדינה חוקית, מותר לצלם. אל תעיזי לגעת בזה. אני אגע במה שאני רוצה. פורעת חוק. אז כן. הנה פה בכותל, מעקבים יהודים להיכנס. שם פה בי חוק, בי חוק. אסור. אכיפת חוק? לא, אני רק אצלם את זה. אם תיקח תלונה. אז זהו. אז זה בגדול האירוע. אני רוצה רגע להתקשר לאדם שצילם את זה, ומיד אחרי זה לדבר עם הבחורה מהכותל. הנה הבחור. בוא נסתיר רגע את המסך, שלא יהיה לנו פה פדיחות. הלו. מה נשמע רבינו? מסוים, מה קורה? בסדר, אני בדיוק צפיתי פה בסרטון, דיברתי גם עם המאבטחת עכשיו, אתה זה שצילמת את הסרטון הזה, נכון?
כן. אז ספר לי ככה בגדול, מה קרה שם? איך זה הגיע למצב הזה? אמא, אני רק רוצה שאני מתראיין, שזה יהיה בינינו, כאילו, שלא, בלי השם שלי. לא, אין לך, אין פה שם. שום, רק שומעים אותך, לא יודעים את השם שלך. אין בעיה. אוקיי. אז מה היה שם בעצם? אני מגיע לכותל כל מוצאי שבת. פעם הייתי מגיע כל ערב, אבל לאחרונה, בשנים האחרונות רק כל מוצאי שבת. יש כניסה בכותל, אם אתה מכיר, נשים בנפרד וגברים בנפרד. שתי כניסות נפרדות. ובצד של הגברים עמד אישה, בצד של הנשים עמד גבר. עכשיו אני לא שומר של אף אחד, אני לא מתערב, זה לא הביזנס שלי, זה לא עניין שלי. אבל ראיתי שמתנהלת, היא דוחפת אנשים, והיא נוגעת באנשים. כאילו אישה נוגעת בגברים וזה. ראיתי משהו, זה צרם לי. אמרת, אני אעשה את זה, ואני אראה את זה לרב הכותל, אני מכיר את רב הכותל, ואני אראה לו את זה. אוקיי. ואז היא שמה לך... ואז היא שמה לך... ואז היא אומרת לי, תוריד את הטלפון. עשו לך להסריט, אתה רואה את זה. כן. אז אמרת לו, אני מסריט, ואתה שומע גם אנשים אחרים, אומרים מיד, תסריט. אתה רואה שכאילו כבר אנשים הרגישו לפני כן, כי אף אחד לא סתם מתערב, תסריט. שם התחיל הסרטון. אז אני מסריט את זה. ואז אתה מבקש ואז את זה... השם שלה, והיא לא מוכנה להגיד לך. זה כבר היה בסוף, אבל בהתחלה, אני אומר לה, אבל זה אומרת, אף אחד לא עובר עד שהוא לא מפסיק להסריט, כן? ופשוט חסמו את הכניסה בערך איזה 20 דקות כמעט, חסמו את הכניסה לכותל. עומדים שם מלא אנשים, אתה יכול לראות גם חלק מהסרטונים, אישה מגיעה עם עגלה, לא נותנים לה להיכנס, אישה עם עגלה ושתי ילדים קטנים, מגיע מצד, לא נותנים לה להיכנס. חסמו כאילו את הכניסה לכותל, כאילו שיש פיגוע ולא נותנים להיכנס. כל הסיפור הוא שמישהו מעיז לצלם מפתח שמתנהג בצורה מזלזלת, בצורה לא מכובדת, כלפי אנשים, ומישהו מצלמים ורוצים לראות את זה לאחרים שלה, אז היא מתחילה להשתלל. אגב, זה נכון, שהיא לא רצתה, זה נכון שאתם לא רציתם שהיא תיגע בכם ות... שזה הגיוני, אני מבין את זה, כאילו, למה שגבר לא יעשה את זה, אבל מה בעצם היה שם? אני לא אמרתי, לא, שום דבר, אני אגיד לך מאוד פשוט, אני לא בוס של אף אחד, אני לא חברת אף אחד, אני מגיע לקוט, אני רואה משהו שנראה לא טוב, אני מוציא פלאפון, בלי לדבר, לא דיברתי מילה, הצגתי את הפלאפון, תמיד לך. אוקיי. לא, אני פשוט הצעתי את הפלאפון שלי בשביל לצלם אותה. ואז אני יכול לקחת את הסרטון הזה לרב הכותל, אחרי משמרת, למפקד הכותל של המשטרה, לראות להם שהם יחליטו, הם הבעלים שם, הם האחראים. אני בסך הכל מגיע להתפלל. הבנתי. ובמקום שהיא תראה בינה מצלם, זה לא הביזנס שלה, זה לא עניין שלה שאני מצלם אותה. היא מתחילה לצעוק עליי והיא חוזרת את הכניסה לכותל. ואז הם פשוט חסמו, לא נתנו לאף אחד לעבור. והגיע גם חבר'ה שאחראים עליה, במשמרת, את יכולה לראות בסרטון אחד, מנסים לתפוס אותה, שלא תשתולל, והיא בורחת מהם. אנחנו לראות שתי מפתחים מנסים להחזיק אותה, היא בורחת מהם, ואז כך היא צעקה, היא דחפה אנשים, נסתה לכתוב פעמיים שלושת המצלמה מחבר שלי, שהוא צלם, הבאתי לו את הפלאפון שהוא צלם, ואז היא התחילה לעשן גם, וחבר שלי אמר לה שעשו לעשן, זה מקום ציבורי, עשו לעשן במקום ציבורי, ברחוב מותר, אבל לא במרחב ציבורי, עשו לעשן... כן, עשו לעשן ליד כמות כזאת של אנשים, זה נכון. אתה מבין? כן. אז מי שאומר לה אסור לעשן, אז היא לוקחת את הסיגריה כאילו כיוון לפנים שלו, והיא כזה עושה כאילו הולכת לחבוט את זה בתוך הפנים שלו. וואו. ואז היא ביקשת לה את הפרטים שלה. ואז היא אמרה, אני לא רוצה להביא, אני אביא לך את הפרטים של אמא שלך, משהו כזה. אני לא שומע אותך? אני חייב גם לציין ש... כן, פשוט... זה מישהו מתקשר אליי ברגיל, ולכן זה מתנתק ברוצף. גם חייב לציין שהמפתחים, כל הזמן דיברו כל מיני מילים מאוד גסות, מילים שבוא נגיד לא מתאים למקום קדוש כמו הכותל, שאנשים באים להתפלל, ויש גם ילדים בקטינים, לא צריכים לשמוע את המילים, כל מיני מילים שאני לא אחזור עליהם פה אפילו, כן? אבל אתה יכול לתאר לבד כאילו איזה מילים אני מתכוון. כן, כן. ואז היא לא הסכימה לתת לך את השם, ואתם, מה היה אחרי זה? לא יודע, היא נתנה לי בוקס, היא נתנה לי אגרוף. עכשיו, כמה אני לא הרגש את זה, כי אני לא איזה ילדון ש... כן, נתנה לי בוקס ביד. סתם, על כלום. עכשיו, אני אגיד לך, אני מגיע לכותל כל מוצאי שבת, אני לא מחפש את האקשן, אני איש עסקים, אני מתעסק ב... יש לי חברה גדולה, אני לא מתעסק ב... זה לא מעניין אותי, אתה מבין? אבל אני מגיש פה, שקודם כל זה לא פעם ראשונה שזה קורה, שבכותל המצב ככה, שמבטיחים מתנהגים בצורה כזאת, ושיש אישה בצד של הגברים וגבר. בצד של אנשים ש... בוא נגיד, זה מקום שיש... חומרים, אני לא נכנס לזה, אבל מותר לי לצלם את זה בשביל רצה לרב הכותל, הוא יחליט מה לעשות עם זה. ויש כזה זלזול וצועקים על אנשים, תעצרו, תחכו, כולם נוטים מפתחות. מה אתה צועק? אנשים באים לפלל, זה לא בהמות פה, זה לא...
איזשהו משהו. אז אנשים באים להתפלל, זה מקום קדוש ורציני. תדבר בכבוד לאנשים. מה זה ההשתלטות? אז אני בסך הכל רציתי לתעד שיש לך תיעוד, אתה יכול לראות לבן אדם שהוא אחראי, והוא יכול לטפל בעניין. נכון. אתה מבין? הבנתי, אוקיי, ואז היא לא הסכימה לתת לך את השם, אבל אתם בעצם הלכתם משם? וככה הסתיים האירוע? אני רק ככה. אני הגיע מפקד של המשטרה, שהוא אחראי משמרת מהמשטרה, והוא אומר לי שהוא מאוד סובל מהמפתחים לא אחראיים ולא מקצועיים בעליל, כך הוא אמר לי. הוא אמר לי שלווה שמישהו יטפל בזה. ככה אמר לי מפקד של הכותל. אוקיי. לא, הוא לא מפקד הראשי, יש מפקד מעלה, אבל הוא היה אז מפקד במשמרת. הוא הגיע מהתחנה. ואנשים, אני אגיד לך, יש שם עשרות אנשים ממש, אתה יכול לראות בסרטון, אנשים פשוט היו כאובים. יש כמה אנשים שלקחו את המספר שלי, ביקשו ממני, שנשלח להם את הסרטון, ירצו לדבר אולי עם איזה חבר כנסת שמכירים, או איזה מישהו, איש ציבור שיכול לעשות משהו. אנשים באמת מרגישים, ונאמר לך בינינו, אתה לא בנם חרדי, אני אומר. כן, אני שומע אותך. בתור חרדי, כשאני באתי, אולי אגב, אני לא ישראלי במקור, עשיתי עלייה פה לארץ, יש פה באמת אנטישמיות בארץ, מה שדברים בחול, הגוי לא יעיז לעשות ליהודי דבר כזה. יכול להיות שהוא שונא אותו בלב שלו, אבל לא יעיז להתנהג בצורה כזאת. יש פה זלזול מטורפת כלפי הציבור החרדי. בכל מקום, אתה מגיע לכותל, אתה מגיע לרכבת, אתה מגיע לדואר, לבנק, יש זלזול שפקידים או אנשים עובדים, מרשים לעצמם להתנהג בצורה נוראית לחרדים. אתה אומר זה לא פעם ראשונה שאתה נתקל בהתנהגות כזאת. בוא, איך אומרים, אני כל היום בחוץ, אני לא יושב בכולל, אני כל היום בעבודה, אני הולך כל הזמן, אני נמצא בכבישים, אני בפגישות, אני נמצא לתל אביב, אני נמצא למרכז, אני לא נמצא רק בשכונה חרדית, ואני חווה את זה כל יום. אבל אני שותק, אני מבליג, אבל יש דברים לפעמים שאתה אומר, תני לצלם, תני ללכת לחיים, בפרט במקום כמו הכותל, שזמו להיות מקום, שיהודים מגיעים שם להתפלל, מכבדים אותו. תחשוב מה, בציבור הערבי, היו שמים מפתחת בצד של הגברים, שאיתה נוגעת בכולם ודוחפת ומסלצלת וצועקת לגמרי, ובטח, הם רואים אותך, הם אומרים, בטח זה עוד איזה חרדי, הם לא יודעים שאתה איש עסקים, שיודע מה קצת את החוקים, את הזה, שמותח לצלם, ושאתה קצת מכיר את העניינים. קצת משמע, אני אגיד לך, יוצא מזה, רוב החרדים, בפרט אלה שמגיעים לכותל כל הזמן, וזה, אין להם סמארטפון בכלל. ואין להם בכלל דרך לתעד בכלל. ומנצלים את זה, ויודעים שהחרדים אנשים יותר תמימים, ויותר ותרנים וספגנים, כי זה האופי, כך מלמדים אותנו, להיות יותר ותרנים, לא לריב על כל דבר. אני רואה את זה כדבר מאוד חשוב, שאנשים שכמוך, אנשים שיש להם השפעה על הציבור, שיגידו לאנשים, בגלל שאנשים יותר עובדים על המידות שלהם, אסור לנצל אותם. זה לא כאילו שבגלל שהם אנשים יותר עדינים, מגיעים לקונש. אז אני בתור בן אדם... לגמרי. כן, לא, בהפך, תכבדו. אז אנשים יותר... עכשיו, אני מגיע למקומות, אני רואה דברים כאלו, אני אומר, אז אני לפחות יכול לתעד את זה ולהעביר את זה הלאה. אבל יש אלפי מקרים שבכלל לא מתועד, כי אף אחד לא מתעד, ולאף אחד אין את האמצעים, ואף אחד לא יודע איך לדבר, ולמי להגשת. אתה מבין? אוקיי, תודה רבה שדיברת. אני חושב שזה יעזור הרבה שאנשים יראו את הצד הזה בסרטון. ואני אעדכן אותך, אם אתה עדיין מחפש את השם שלה, אני יכול לתת לך את זה אחרי זה. אני רוצה, כי אני רוצה להגיש תלונה במשטרה נגדה. אני אגיד לך גם סיבה מאוד פשוטה. היא מפתחת עם נשק. זה לא סתם מפתחת עם צופר בזה שיכול לצפור על מישהו. יש לה נשק בכיס. יש לה נשק אקדח. עכשיו אני מגיע לכותל, אני לא צריך להגיש מאוים. אתה מבין? לגמרי. היום, אם אתה מפתח, אתה תוקף מישהו, קודם כל יש בדיקה, יש לך נשק, מחר אתה יכול להתחרפן יותר, ופשוט הרי היה לפני, לא יודע אם אתה זוכר, אבל לפני בערך 8 שנים היה מפתח בכותל שירה במישהו. הוא הרג אותו, כי הוא רב אותו. אני כבר לא זוכר את המקרה הזה. זה מזעזע. אתה זוכר את זה? אני לא זוכר את זה, האמת. כן, אז תכתוב בגוגל, מפתח בכותל ירה במישהו, שנייה יעלה לך את הכתבה. כנראה שבן כמה אתה? אני בן 26. זה היה בערך לפני 10 שנים, אולי אתה לא זוכר, אבל 8 שנים, 10 משהו כזה. אבל מה שאני אומר לך, אמיתי, אני מגיע לכותל כל מוצאי שבת, אז המפתחים שם ראו אותי וזה, יש להם נשק, אם המשטרה לא תבדוק את המצב הנפשי של האישה הזאת, של המפתחת הזאת, לראות אם היא בכלל קשירה להחזיק נשק ולהיות מפתחת. היא תפגע במישהו, אתה אומר? אני מפתח, כן, קודם כל בטוח. היא אתמול הרביצה, נסתה לחבות סיגר למישהו. יש לה נשק, זה הרי בן גביר, שהוא שר לביטחון פנים, הוא הוציא אקדח כי הוא הגיש מאוים, הוא היה תחת חקירות עכשיו ותיק שמשך איזה שנה וחצי, כן? פה אתה מדבר על ילדה בת 18-19 שמחזיקה נשק, אז בוודאי שצריכים לבדוק את זה. זה לא שר בממשלת ישראל
שהוא בנם בן 50 עוד מעט, ויש לו ילדים, והוא בנם שקול, אתה מדבר פה על בנם מאוד צעיר, שמחזיק נשק, מתנהג בצורה כזאת, מישהו צריך לבדוק את זה, בכלל בנם קשיר להחזיק נשק, ומותר לו להיות מפתח. לגמרי. והכי מה שצבן אותי, שהגיעו שתי כביכול אחראים, מטעם החברת הכל, מטעם רשת הכותל, שהם לא עשו כלום, לא רק שהם לא עשו כלום, הם אפילו רק הגבירו את העניינים. הם מגיעים לכדי מקום, תעמדו בצד, חלק. תודה רבה. אני אשלח לך את הפרטים. אני אשלח לך את הפרטים שלה, גוטה מויד, ונהיה בקשר. מה שאתה עושה. צריך לעשות דברים טובים. תודה. טוב, גבירותיי ורבותיי, אנחנו קצת גלשנו פה עם השיחה. זה היה הצד שלו בסיפור, גבירותיי ורבותיי, ואנחנו הולכים, עכשיו אחרי ששמעתי את הצד שלו, האמת, אני קצת מרגיש שהייתי עדין איתה בשיחה עם הודיה. עכשיו אנחנו יכולים להגיד את השם שלה, קוראים לה הודיה, ולא יודע, קצת הייתי עדין איתה, היא אשכרה תקפה אותו, היא אשכרה, הוא אומר כאן שהיא ניסתה לחבות סיגריה על מישהו. לא יודע, זה נראה לי דבר שלא צריך, לפחות צריך להיחקר האירוע הזה, ולא נראה לי שנפתחה חקירה עדיין לגבי האירוע הזה. אני לא יודע, אני חושב שצריך לבדוק מי באמת צודק כאן. אבל בלי הרבה דיבורים, גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להגיד לכם, שמצאנו את האישה. מה הפרטים שלך? הזאת. ומסתבר, פניתי אליה באינסטגרם, האמת היא פנתה אליי באינסטגרם, ומסתבר שכן, היא הייתה מוכנה לדבר, והיא אומרת, הנה תשמע את הצד שלי בסיפור. הרבה אנשים אומרים, אנחנו בצד שלה, היא יפה, אנחנו לא... תשמעו, יש בזה משהו. אני לא אומר... אבל בואו, זה לא... ככה אנחנו לא אמורים לקבוע על אירועים, אתם מבינים? כן, אני מבין, אני מבין למה מדובר, אני מבין את, את הדיבורים, אבל בואו, זה לא הנושא... אוקיי, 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 גבירותיי ורבותיי, בואו נעצור את זה כאן, ונשמע מה היה להודיה לומר, מה היה להודיה לומר בסיפור הזה, גבירותיי ורבותיי, הנה זה. הודיה, מה העניינים? הלו. תקשיב, אני בדיוק כאילו נכנסת למשמרת ואני עושה את הדריך ואני אתקשר לך יותר מאוחר ואני אסביר לך הכל. רגע, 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 כמה זמן זה המשמרת? אין לנו זמן, יש את הלייב. אני לא עולה ללייב, אם אתה רוצה אני מדברת איתך בטלפון, אני כרגע לא מסוגלת לעלות ללייב. עזבי, עזבי, ככה, ככה, אין לי בעיה שדברי ככה, אני רק שואל אותך, מה היה שם, מה קרה, מה היה לפני? כי הרבה אנשים אומרים, זה לא פייר לעלות את הסרטון ככה בלי להסביר מה היה לפני. נכון, כי זה לא פייר, וכל מי שראה את הסרטון הזה, תגידי לי מה היה. יקבל תביעה. מה היה? המצב היה כזה, אני עמדתי בעמדה שלי איפה שאני צריכה לעבוד. האנשים הגיעו, החליטו שהם לא רוצים לעבור בידוק על ידי אישה. אמרתי להם, אין בעיה, תמתינו כמה דקות, יבוא מאבטח, יבדוק אתכם. אני לא יכולה להיות בצד השני כי אני לא מוסמכת על שיקוף. להיות מוסמכת על שיקוף זה לעבור קורס מסוים שאני לא עשיתי. אז בגלל זה אני הייתי בצד שכביכול של הגברים, והמאבטח היה כביכול בצד של אנשים. עכשיו אין שום חוק שאומר שזה צד של נשים וצד של גברים. והם עוד מההתחלה התחילו לצלם את הדברים וליצור פרובוקציות. הם דחפו אותי, הם ירקו עליי, הם קיללו אותי. וואי, וואי, הם ירקו עלייך? כן, ירקו עליי, וקראו לי נאצית, וקראו לי ערבייה, ותחזרי לאוקראינה. אני בכלל לא רוסיה, אין לזה שום קשר. וזה לא מצולם, זה לא נאמר, ואני עמדתי שם בהתחלה. יש לך תיעוד שמישהו ירק עלייך או משהו כזה? לא, אין לי תיעודים, והלוואי והיה לי. אני בטלפון, אתה רואה, נכון? אז... עוד היה, שאלה. מה? כי מה? אז יודעת שמותר להם לצלם אותך? רק שאלה. מותר להם לצלם אותי, אסור להם להעלות תמונה שלי בלי אישור ממני. ואני דיברתי עם עורך דין. מותר להם, לפי החוק, במיוחד שאת עובדת ציבור, נשמה. לא משנה, תקשיב, אני אסבר לך את זה, כי אני ממש חייבת לנתק עוד כמה דקות. מפה לשם אני ביקשתי ממנו, אמרתי לו, אל תצלם אותי, בבקשה תוריד את הטלפון. ולאט לאט זה כאילו זה הפך לקצת יותר ויותר בלגן, שמה שאמרתי לך שהם דחפו וקיללו וירקו. וכאילו מהצד שלי לא קיללתי אותם חוץ מאצבע שלישית, כמו שראית בסרטון
שלך שעשיתי, ושהוא ביקש פרטים אחרי בפעם העשירית, כאילו שהוא שאל אותי איך קוראים לו ואיך קוראים לך, ולמה לא יכולת פשוט להגיד לו איך קוראים לך? מה הבעיה? כי הם כל הזמן הזה הם פנו אליי בשם שלי, הם אמרו לי הודיה, הודיה, וכאילו זה השם שלי והם יודעים את השם שלי, אז בכל זאת כאילו הוא רצה להגיד לי מה הפרטים, וכבר די הבאתי את הפרטים, כמה אני יכולה להגיד, אז אמרתי לו יאללה, הפרטים שלי אמא שלך. וכן, זה היה הכי חריג שדיברתי, וזה היה הכי חריג שאמרתי ועשיתי, ולא קיללתי ולא דחפתי ולא נגעתי באף אחד שמה, רק ביקשתי מהם להתרחק. אז לבוא ולצלם אותי מהצד שלי ולהעלות אצל הרשתות ולעשות לי שיימינג ולעשות את תחת הכותרות של, של התנהגתי כמו בהמה, זה לא מתאים. אני לא רשמתי דבר כזה. ועדיין כן יכולה לתבוע. אני לא רשמתי התנהגה כמו בהמה, אבל אתה יודעת, הוא ביקש פרטים, הוא סך הכל... לא, לא אתה, לא אתה. אתה היחיד שפניתי אליך, כי אני עוקבת אחריך כבר מלא זמן, מלא שנים, ואני מכירה אותך, ואני יודעת שאתה היחיד שבאמת מעניין אותו צדק, אז בגלל זה גם פניתי אליך. כל השאר לא פניתי אליהם בכלל. אז תגידי לי, את עכשיו בעבודה? את הולכת עכשיו חזרה לעבודה? כן, ברור שאני בעבודה, ברור שאני בעבודה. אני לא אשמה, אני לא מרגישה שום רגע שאני צריכה להפסיד את הכסף ואת העבודה שלי בגלל מקרה שכזה. אם הייתי אשמה, הייתי מסתגרת בבית שלי ולא יוצאת ממנו. צודקת, שמי, אבל את כן צריכה לדעת את החוקים שמותר להם לצלם אותך, כי אתה יודעת, אין מה לעשות. אני יודע, לפעמים זה לא נעים ששמים לך טלפון מול העיניים, אבל זה החוק. החוק מתיר לצלם, במיוחד עובד הציבור. ככה זה החוק, אין מה לעשות. אני אומר לך את האמת, נכון, אני קצת עובד בזה ואני מבין את הדברים האלו. אבל אסור להם להעלות תמונות שלי לרשת. מה זה תמונות שלי? מה פירוש? מותר להם להעלות את מה שהם צילמו במרחב ציבורי. מה פתאום? אסור. בלי אישור שלי זה אסור. מותר, נשמה, מותר, זה מה שאני אומר לך. מותר, ודבר ראשון... לא משנה, אני בדקתי את זה עם עורך דין, וגם הוא אמר לי, זה הוצאת דיבה על מה שרשום שם, תחת הכותרות ותחת מה שמצולם, זה לא נכון. זה הצודקת. אם הוא רשם משהו שהוא תיאור לא נכון וכאלה, זה כן, זה הוצאת דיבה ואת יכולה לתבוע. אבל עצם הצילום עצמו אין בזה בעיה, אבל חוץ מזה, תגידי לי, את כמה שנים כבר את במגב? במגב? מה זה מגב? מאבטחת? כרגע, אני מאבטחת, אני חצי שנה מאבטחת פה. אוקיי. פחות מחצי שנה. ופעם ראשונה שדבר כזה, אירוע כזה קורה? אירוע כזה גדול, כן. תאמין שהרבה פעמים אני מקבלת מהצד החרדי תגובות של פרוצה, של זונה, של שיקסה וערבייה וערבים כאלה. את ערבייה לא? בוא, אני אדבר איתך פתוח, אני לובשת חולצה קצרה בעבודה ואני תמיד מעילה לי כיכר ואני מכנס ארוך. אין בי שום דבר שהוא חשוף, אין בי שום דבר שהוא פרוץ. נכון. ועדיין אני מקבלת תגובות של תשרפי בגיהנום, ואם היה לי כאילו תסריטים, אם רק היה לי, הייתי יכולה להוכיח, כי זה משהו שכבר אני רגילה אליו, כאילו אני מצטערת שאני אומרת את זה, וגם חבל, אני מתבייש בעם שלי כאילו שמתנהג ככה אחד בשני עם השנאת חינם הזאת. בסופו של יום אני זאת שעומדת פה 12 שעות במשמרת, עייפה, בלי טלפון, בלי כלום, עומדת ושומרת למה שלא ייכנסו לפה מפגעים, שלא יעשו פיגועים. וזה מה שאני מקבלת בתמורה. יפה, כאילו, נחמד סך הכל. וואלה, את צודקת. יש בזה משהו, אני מוכרח להגיד. תגידי, אני שיטתי לך קצת באינסטגרם, אני רואה שאת תומכת של כהנה, זה נכון? סליחה שאני סוטה מהנושא קצת. לא, לא תומכת, פשוט אני ימנית, זהו, זה הכל, כאילו. את כהנה צדק וכאלה? לא, אני לא עושה פרובוקציות, נשמע. רשום לך פה כהנה צדק, את יודעת מה כהנה אמר, שכל הערבים צריכים למות. נכון, אתה צודק, אבל אני לא מאמינה בזה בכלל. יש לי מיליון חברים פה בעבודה שהם ערבים, דרוזים, מוסלמים, בדואים, ומה שלא תרצה. אז זאת אומרת, זה כבר לא רלוונטי, זה היה פעם. לא, זה לא רלוונטי כבר כמה שנים, המדבקה פשוט לא יורדת. אז את עדיין עם הכהן הצדק עלייך עכשיו? לא, מה יש לך, זה בקיר רק, מדבקה, לא? או במראה, לא זוכרת. כן, זה היה עלייך, המדבקה עלייך. באיזשהו מצד הדגלים שהייתי בו, לא יותר מזה. אבל זה לא רלוונטי לשיחה שלנו, בסדר. אוקיי, אז את אומרת... גם אם כן, כאילו זה לא משנה. גם אם כן, מה, שאת תומכת בכהנה? כן, זה לא כל כך רלוונטי לדעתי, לא? לא יודע, יכול להיות. נכון, זה לא רלוונטי לסיטואציה הזאת, זה לגמרי, את צודקת. אוקיי, בסדר, תודה הודיה בכל מקרה, ואני שמח שהבאנו את הצד שלך בסיפור הזה, שאנשים ידעו שיש עוד צד, את מבינה? תמיד בכל סיפור יש עוד צד. אני באמת אשמח, גם אם זה המוקלט השיחה, אין לי בעיה ששיחה מוקלטת תעלה, אני כאילו יותר אשמח שזה יהיה משוכתב, שתשכתב את זה, כי ללייב אני לא בטוחה שאני אעלה, כי אני מאוד מתביישת, אני לא עושה... לא, אנשים ישמעו רק את ההקלטה של השיחה הזאת, זה הכל.
אין לי בעיה שתעלי את זה. אוקיי, מעולה. תגידי לי, הרבה אנשים שואלים, רווקה וזה, כולם פה בתגובות. רווקה, כן. כן, אני רווקה, אבל למה דווקא ביום שהייתי הכי מכוערת צילמו אותי, אני לא יודעת. למה? כולם אומרים, בוא נה, יפה, עזבו אתכם מכל הזה, אני בצד שלה, היא יפה. לא, אני דווקא ראיתי תגובות שוטרים נאצים וכאלה. זה יותר תפס לי את המבט, הקללות וה... זה לא אצלנו, לא אצלנו. אצלנו הרוב התגובות היו דווקא לטובתך. אנחנו בצד שלה, היא נראית טוב. האמת שברגע שראיתי את הסרטון שלך, פשוט התחלתי לבכות. לא מאמין לך. למה? אני בחרדה פשוט מאתמול. הדברים האלה מאוד מלחיצים אותי. אני כאילו לוקחת ריסקיו כבר מאתמול, אני לא ישנתי דקה מהמשמרת. אבל ראיתי שזה עלה בעוד מקומות דווקא, לא רק אצלי. כן, בטוויטר, בפייסבוק, בכיכר השבת, אני לא יודעת, כל מיני מקומות כאלה שבטים. כן, בסדר, לא, אין לך מה לדאוג. לדעתי רוב הציבור מצודד בנשים יפות, ככה זה עובד ברשת, אני לא יודע למה. לא, זה לא קשור לצודד או לא לצודד, זה פשוט אני מאוד מולחצת מכל הסיטואציה הזאת, שגם בעבודה כאילו חברים כאילו באים ואומרים, ואני צריכה לנתק, יש לי תדריך כרגע. סבבה, אז יאללה, להתראות עוד, תהיי בריאה, ביי. תשמרי על עצמך. אוקיי. אז כן, גבירותיי ורבותיי, זה היה הצד שלה בסיפור הזה. גבירותיי ורבותיי, תגידו לי אתם, מה אתם חושבים כאן בתגובות? אנחנו צריכים באמת להיות אובייקטיביים ולא להסתכל על מראה חיצוני בשביל דברים כאלו, אתם יודעים. אנחנו צריכים לחשוב מכאן, במוח. אני עברתי את הפרטים שלה לבן אדם, שיגיש תלונה, ואז יקבעו בחוק מי... אני חושב שבמצב הזה לא נראה לי שהשם שלה בציבור צריך להיחשף. שימו לב. וראוי לציין שהדבר הזה כבר עלה במקומות אחרים, ים בפעמים, ואנחנו רק עצינו כמובן, כמו בכל סיפור, להביא את שני הצדדים, ולתת לציבור להחליט. תגידו אתם מה אתם חושבים על זה, האם אתם בצד של המאבטחת, או בצד של החרדי שצילם את זה. אנחנו נמשיך להתקן כאן כל יום ב8, גבירותיי ורבותיי, תגידו לי מה אתם חושבים על כל זה, ואל תשכחו להירשם לערוץ, גבירותיי ורבותיי. פיס! שיהיה חג שמח, מועדים לשמחה. גיטם מועד, פיס! We'll be right back.